חזרתי, אני לא יכולה לחייך אפילו, כפי שאתם רואים, המסכה היא לגמרי התקשתה, זאת המטרה, להצמיד את המסכה אל הפנים, המסכה התקשתה, לא יכולה לדבר, לא עשיתי טלפונים, פשוט נחתי חצי שעה, עכשיו אני מורידה את המסכה ולראות את התוצאה. נתחיל. מרכיבים את הפנים, קודם כל מרכיבים את הפנים. ברגע שהפנים רטובות, אז האור שוב גמיש, ואני יכולה לדבר כרגיל. יש פשוט לשטוף בכל מקום היטב היטב. הטיפ הוא לעשות מסאז' קל. ברגע שנעשה מסאז' קל על המסכה, היא פשוט לאט לאט מתנתק יותר מול האור, ואז שוב לשטוף. ההרגשה היא הרגשת חלקלקות כזאת, אז יש את ההרגשה כאילו יש משהו שעדיין נשאר, אבל האור ממש חלקלק והכל בסדר. עוד פעם, לנגב את האור בצורה עדינה, לא לששל. מה שחשוב לציין, שברגע שאני מעלה את המשחה או בכלל כל טיפול באור הפנים, חשוב לעשות את זה בצורה מסוימת. אנחנו מסובבים ככה, שמים מורחים או מטפלים או מושכים או מורחים, לא חשוב. הצורה היא תמיד מלמעלה פנימה, פנימה, מצד הרכות פנימה אל תוך העין בצורה עיגולית כזאת. מאוד מאוד חשוב להקפיד. אחר כך בצורה, מכאן בצורה עיגולית בצורה כזאת. עושים את זה ככה, כלפי האוזניים, מאוד חשוב, ואז ככה חוזרים. עוד פעם, עיגול למעלה, עיגול למטה, אוקיי? ככה. בצד האחרון זה כלפי מעלה. זאת הצורה. עכשיו שאנחנו הורדנו את המסכה, עושים את השלב האחרון. האור הוא קצת לח, הכל בסדר. לוקחים את השלב האחרון. הוא מאוד מועט. הסירום הוא פשוט כמות קטנטונת. לא צריך הרבה, כיוון שזה מאוד מאוד מרוכז. על כמה אצבעות אנחנו עושים את זה בצורה כזאת, אוקיי? ופשוט נוגעים. בעדינות נוגעים, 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 נוגעים. עם השאר שנשאר על הצוואר. דקולטה, מתחילים כאן למרוח. עולים אופה למעלה, ועושים את זה בצורה עיגולית שאני אמרתי קודם. פנימה לתוך העין, בצורה עדינה, בצורה עיגולית. הסרום הזה הוא פשוט מסיים את התהליך. אפשר לקרוא בדפי הסבר מה בדיוק יש בחומרים המדהימים שלנו. ההרגשה היא מדהימה, פשוט כיף. סיימת את התהליך, אני עומדת בלי חיוך, כפי שמקודם עמדתי, בלי חיוך, כדי לראות איך המצב של הפנים נראים אחרי הטיפול, ואני עוד פעם מצלמת, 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 ואחר כך משווה. זה הכל. חזרתי להיות עצמי. וואלה, תודה רבה.